We drop bass in your face. אז מה קורה אנשים? כאן שנב סגי ורוי, היום אנחנו בשרת סרווייבל, פרק רביעי, בוא נתחיל. אוקיי, להסביר מה אנחנו עושים היום בעיקרון? בעיקרון... אנחנו בינתיים התחלנו לעשות... אני מדבר חביבי. אתה תסביר אחרי זה אם אני שכחתי משהו טוב, רוי. נו. בעיקרון עכשיו אנחנו בנינו עורבה, חווה כזאת, שמנו מלא כבשים, צבענו אותם. אין לנו את כל הצבעים כי אין לנו עוד ירוק. רגע, אני אראה להם. ועכשיו רוי ושנב החליטו שבונים עכשיו עוד קומה, אבל לפרות. בשביל חלב ולפעמים כמה סטייקים, אתם יודעים. קומת גג כזה. סקסי, מה? טוב, סגי, תן להביא לי עצים. אני עושה אהבה בין שחור לכתום. אחד, וזהו, אחי, אנחנו צריכים לשמור אצל הפרות, נעשה מהר. זה צבע. יו, שחור קטן, איזה חמוד, בוביק. טוב, יאללה. טוב, יאללה, נו, זה, סגי. מה לעשות, תזכיר לי? אני הולך להביא פרות, עזוב אותי. אני צריך אני הולך להביא פרות. להביא פרות? טוב, סגי, אני צריך שתביא לי גדרות. סבבה? אני עושה פה בינתיים את הגג. סבבה, אני בינתיים הולך להביא פרות. גדר? דרך אגב, אם לא שמתם לב... שיני תפקיד! יאללה. גדר? רוי. ככה בינתיים מה שהעסק. קח חמוד. אבל אני צריך גדרות, לא עצים. נו חמוד, קח! עכשיו אתה תביא לי מיליון. לא, אין לי הרבה. אלק, אין לי הרבה. 27. זה אחלה, מה אתה רוצה? לעולם יודום יבוא. מה? נשאר. אין פה פרות, הנה על רבא. אני יכול להביא לך כבשים. לא. לא כבשים. לא זה עץ. ואולי עוד יום יבוא. די, שגי. אני מנשנש נשנושים. מנשנש נשנושים. סגי. זהרס, אני לא ינסנס לך את הסורה. אני מנשנש נשנושים, הבנתם? אני אנסנס לך את התחת, הבנת? לא, אז הוא יהיה מקורסם. טוב. טוב, רוי, התחלתי לאסוף עצים לבנים. כמה סטאקים בערך? אני לא צריך עצים, אני צריך זה, גדרות, אז זה לא כזה משנה. רגע, וואי, בעצם אחי, אין פה פרות, אין, לא הכל משנה. כבשים, מנהל רבק, הכל. אז תלך למקום אחר, אתה לא יודע, אחי, יש פה ערימות של כבשים. על עצים, תראה, אחי, יש כבשה על עץ. כן, הייתי שם, ראיתי. בום! טיפלי! סגי, אם יש מצב, אתה יכול להביא לי גרזן? כי אני שובר פה עצים. תודה. היא נפלה. אז הגדר? גדר וכן, גדר איך אתם בונים את זה? בלי גג ובלי קירות? וגרזן. אל תדאג, אנחנו בונים את זה... איך אני אסביר לך את זה? אנחנו עושים שכבה אחת של בלוקים, שכבה אחת של... בום לים. של זה, של גדרות, ואז אנחנו... אני חושב שנתקדם בזה, נעשה כמו חווה תת-קרקעית. של טונה, שיהיה כבשים, וכאילו יהיה את כל החיות, אבל הכבשים יהיו מחולקות לפי צבעים. לא. מה? לא, כי אז זה בעיה. יהיה יפה רצח, הכבשים. סגי. מה? אני בעד לעשות קליפ של סלפי למיינקראפט. אני לא. ולשים את השיר כזה. אתה יודע כמה צפיות זה מביא? מה אתה מדבר איתי עכשיו על צפיות? עכשיו צופים בנו. גם סאבים. עשי לנו סלפי. טוב, רוי רוצה הרבה גדרות. כן, תפוצץ אותי בגדרות. ואחי, אני צריך גרזן. יש לי בשבילך 10 סטאקים. רגע. מי שנמצא פה, שיגיב אם הוא רוצה שנעשה ככה. אבל תגיבו. תגידי לי כסלפי. בוא נעשה דבר כזה.
תגיבו לנו אם אתם רוצים שנעשה חווה תת-קרקעית, ואם אתם חושבים שכדאי שנעשה משהו אחר במקום זה, אז תגידו מה כדאי לנו לעשות. אבל תגיבו, אל תהיו כמו הבוטים האלה שלא מגיבים בכלל, תגיבו, תשפיעו. אל תהיו גיסה. כן, תגיבו, תשפיעו, לא כמוני. אני לא מהווה זה חינוך טוב היום. אני יאללה, סגי, אתה בדרך אליי? אחי, עכשיו אני ילד רע, אני הולך להרוס פרחים. היי, מה? וואה. מושתק. מה? בסדר, אני באמצע. וואו, שומעים את אמא של סגרי את שינה. הדימה, סגרי, הפעם אני צריך באמת אש, סגרי. בסדר, אני עוד מעט סגרי. טוב, רוי, קח רוי שוב. סגרי, אני באמצע. רגע. לא, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אני בכוונה עושה ככה לפרות, שיהיה להם יותר נוח. אבל תקשיב, אחר כך הקיר לא יפה, תקשיב מה תעשה. תגביה עוד שכבה פה ותשיג, תקשיב, תחזיר את זה לעץ. לא. שום דבר, תביא לי את הגרזן. אבל תקשיב, תגביה את זה בעוד שכבה ואז נעשה פה את העץ ופה נעשה אדמה ותגביה בעוד שכבה ואז כאילו נגביה את הכל רק בעוד בלוק. מה זה השטויות האלה? פשוט זה לא יראה יפה, אתה רוצה תעשה, פשוט זה לפי זה יראה יפה, אתה רוצה לראות? אתה צורה אבל. רגע, תביא את הסטיקס. אמבק, זוז מפה, נעל רבק, זוז. לך, עוף מפה, עוף. וואי. טון הגדרות, יאללה. לעבודה. סגי, הכנת לי גרזן? טוב, בואו למיטה אחי, אין לי כוח. טוב. מה הדלת עשית? מה היה מסטול? נעביר לפחות אמצע פרה העולם אחת. הוא תקע לי דלת. נעביר לפחות פרה אחת, שמישהו יביא לי מקום שיש פה פרות. קח רוי. נגיד, בבית של שובל יש פרות, אבל זה לא פרות. איפה אתה בכלל? הנה. בבית של שובל, אבל זה לא איכותי. אם פצצה. הסקלטון הזה הורג אותי, אני מתאבד. אתה לא צריך להתאבד כי אתה כבר תמות. סתום! זה. שינה ושאתה חוזר, שקט! תן לסגי את הטורצ'ים. שקט! זו סגי? תודה. לא! וואו. איפה הייתי בכלל? אני לא יודע איפה הייתי. הלך כל הטורצ'ים. היה לי 40. תרוץ תחזיר את זה. עדיין הרבה. איפה הייתי? זוז! בואו למיטה, אין לי כוח, בואו למיטה. אבל תקשיב, אתה משיג את הפרות? בואו למיטה. אולי אני אלך להשיג את הפרות בבוקר. כן. בואו למיטה. צודקים. מה צודקים? בואו למיטה. אבל אחי, תקשיב, אנחנו מצלמים כאילו אנחנו עושים, פה מצלמים שנייה ופותחים לנושא אחר. צריך לצלם נושא אחר ולצלם אותו. בואו למיטה! סגי, זה. אנחנו בדרך. סגי, אנחנו... זה. אני צריך את העזרה שלך להכין סולם. תכין לי סולמות. 10. אני לא יכול לישון, יש מפלצות קרובות. מה אכפת? זה לא נותן לי. אז תקרב למיטה של סגי. שסגי יזיז את המיטה. אני אזיז את המיטה רגע. לא, סגי זרוק לי את המיטה. אני גם לא יכול. בוא נשים אותם צמודות. לא, אני גם לא יכול. לא? ככה? תעיפו את המפלצות, לא אין לי כוח. איפה המפלצת? אין פה... זומבי. לא, זוז מהמיטה שלי, זוז! אני בן אדם עצבני, תביא את המיטה. פוי! סגי. פוי! יאללה, מהר כולם, כנסו. אין איך. וואי. טוב, שנייה, אני יוצא רגע החוצה. בינתיים בוא נעשה סלפי, סגי. רגע. יאללה. סגי, תסתכל למעלה. תסתכל למעלה, לידי. סתם בלבולי שכל, בקושי יש לידינו מפלצות. רוי, בוא תעשה איתי סלפי. לא, תסתכל למעלה איפה שאני מסתכל. לא, אל תגזימו עם הלמעלה. כן, איפה שאתה עכשיו תסתכל למעלה. איזה סלפי שלישייה. יאללה, עכשיו סלפי הולכים לישון. הנה, תשנו! לא! מה אתה צוחק? אני שם את המיטה על...
ביי. 3, 2, 1, גו! מי לא ישן? יופי. הלכו לי כל תשאירו את זה הדברים. ככה. איזה גייז. יש! הכל נעלם וואי, לי. מה רציתי לעשות? טוב, עכשיו כל אחד יש לו מטרה. כל אחד יש לו מטרה. תגיד, סולם אני צריך, וטורצ'ים. איפה לבה, נשים עכשיו לבה, טורצ'ים? לבה. וואי, לבה, וואי, כזה כמה? מתנה. שנב, תקשיב רגע. לך תשיג קול, אוקיי? קול. איך תשיג את הקול? אין לי כלום. אני הולך להביא את הפרות. טוב, לא, אני לא הולך פרות, להביא אני אותם, עזוב, אני יכול צריך להביא עכשיו אותם. כסף. אחי, פרות זה אני הדבר צריך היחידי... סולמות. לא. אז תקשיב, אחי, אנחנו פשוט מצלמים כל הזמן דברים אחרים. פרות זה הדבר היחידי שאני יכול לעשות. טוב, יאללה, אז לך להביא. כי רגע, אין לי שום דבר. יאללה, לך מהר אז. מה, לא, בסדר. ממתי יש לנו סקלטון בתוך החווה? מאיפה הוא זה נכנס סתם. בכלל? לא, הוא הרג את הכבשים? הם לא הורגים את הכבשים. כן. כן הורגים כבשים. באמת שזכרתי אותם הורגים כבשים, למה לא? בטוח? לא זכרתי, אני יודע. הנה הטלפון. טוב, נלך להביא את זה ואז נסיים את הסרטון. קולצ'קה. לא, אני יודע איפה יש טון הקול. אוי, נו, סגי, הבאת לי גרזן שהוא עוד שנייה נגמר. אני יודע. חכי, יש לי אבל עוד אחד בשבילך. שהוא כמעט מלא. איפה יש פרה? הבאתי לך, תקשיב, הבאתי לך שאפילו אין לו אדום. 1, 2 והוא נשבר. אני עושה פה כאילו אני דורה, רגע. אוקיי, דורה. איך אני אעלה? אתם רואים את הפרה? מה, סולם? יש סולם, אחי. באמת? איפה היא? צד שמאל? זה לא פרה, זה עץ. גרזן. די, למה יש פה רק כבשים? איפה יש פרות? איפה? נראה לי רצחתי את כולם. הרגת אותם? לך פשוט לכיוון אחר, הלכת לכיוון אחר? כן, כן. יש! ביצה! זה לא טוב. זה כן, כן. מה אנחנו צריכים ביצה? אני אנחנו כבר רוצה לא ביצה, זה. טוב? אני רוצה. איפה יש פרות? איפה? אחי, איפה פרות נמצאות? מצאתי. פרה? כן, 3. איפה אתה? ליד הנחל. איזה נחל? נחל לגופרית. אוי, אחי, סגי מפגר. אני? מפגר. וואי, סגי, זה הבקשה הכי מפגרת בעולם, אני צריך דירט. לך תאסוף! מה, אתה דפוק? זה בשנייה. אני בונה את זה. לך תבנה שובל. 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 לא, אני קורא לזה שובל. למה? מה תסביר לצופים שלנו? לא, כי זה מזכיר לי את שובל, אתה שם אותו על אדמה והאדמה מתפרקת. טוב, בוא נעשה להם הסברון קטן על אדון שובל. נעשה להם הסבר. שובל? לא. טוב. כן. מה, הם יחשבו? אני רק יש אביא לנו לכם שטויות אנגלית. רמז. הוא שמן. ויש לו צרת על היד. כן, זה גם נכון. מצורע. צריך לשלוח אותו לאי המצורעים. סגי, איפה אתה נמצא? אוסף קול. כן, אבל איפה מצאת את הפרה? ליד הים. איזה ים? אתה יודע איפה הים שלנו? ים המלח. איפה שתרנגולות. איזה מלח. מלח של בישול. איזה בישול! רגע, בא לי לשיר את השיר שלנו עם גן של כושים. יאללה. היי, הגזען, לא יפה. אפילו שאני לא כושי, אבל זה הגזען. כושי קטן, הלך לגן. איזה גן. גם אני לא יכול להיות גן כושי. של כושים. סגי, סתום! כושי קטן, הלך לגן. איזה גן. גן של כושים. איזה כושים, כושים מניגריה. כושי תימני. איזה ניגריה של סודנים. איזה סודני תאכל פרה! סורני. איפה? אני מביא דרך אותה. אגב, סורני זה השם משפחה של שובל. מה אתה מספר? טוב, איפה הפרה? כמה זמן עבר מהסרטון? איפה לי? וואו. לא 20. לא למשל. כן. 10 דקות.
after me, איפה, בוא נגמור, איפה אתה? לא עושים פרקים ארוכים תגיד מדי. לי איפה אתה, אחי, תגיד לי איפה אתה שאני אוכל לקחת לפחות הפרה. או- נכון, יש את הנחל הארוך איזה נחל? שמוביל לים הזה, ליד הבית. אה, שם מצאתי אחת. טוב, אני בא. שנייה. נעשה את זה. אני הובלתי אותה כבר מלא. צריך עוד אחת ואז אפשר לזווג. סגי צריך זה. הנה, אתה רואה אותי? תסתכל אותי מהפרה. הרבה מדרגות, בוא נגיד ככה. כמה את יפה. סגי. סגי אני צריך לא, הרבה... אתם יודעים אנשים, צופים, אתם יודעים, אישה בכלל, אין, אני לא גבר, יש לי פשוט קול... טוב, יאללה, בוא נסיים את הפרק. לא, אנחנו בדיוק לכם מובילים עם עוד פרה. תראה שלא. כי אחרי זה אני הולך, אחרי הפרק הזה אני הולך. אבל איפה מצאת 3 פרות? מצאתי אחת. וואי, יש פה עוד פרה, יש? אמרתי לכם, יש מלא. הנה החום, the wall... בואי, בובו. the piece wall. טוב, רוי. באמת יש פה הרבה פרות. בואי. תעשה מהר, אני צריך מדרגות אבל. תעשה מהר מעבר מדיר שאני אעלה אותה. תעשה מהר כמו מדרגות מדיר, מהר שאני אעלה אותה. אחי, אני פשוט רץ אחורה והיא באה. רץ. אופס. זהו, נגמר הימים. בואי. לא, היא לא זזה. בואי. לא. בואי. בואי חמד מדע. נו, יא עצלנית, הנה רבק. לא יכולה לזוז עוד 5 סנטימטר ונגיע לחווה? נו מה, לאן את הולכת לי? אם אני אגמור לפני סגי, אני אמות פה. חלק תגמור ליד סגי, הוא עוד שנייה כבר פה. איי! נפלתי למים, אני גם פה. כן? הפרה באה למים. רגע, הלכתי לכיוון הלא נכון. חכה שהפרה. הלו, רגע. בסדר. תסירי אותי, נו, הפרה הזו גם כן. הנה, את רואה את זה? בואי. יש לנו פרה. פרה זבל. בואו תעזרו לי איתה, גם כן זאתי קשה להשגה. שלא תברח. אחי, לפרות גם אפשר לעשות צבע? יש את הפרות העצבניות האלה, איך עושים אותן? אי אפשר. את הפרות הפטריה האלה. בטח שאפשר, השאלה זה איך. בעולמות פטריה. אי אפשר. אפשר. אפשר למצוא אותם רק במקומות האלה של הפטריות. יש פה פרה פי 8 יותר קרובה, אני הולך אליה. תגידו לי אם אני לא יודע אם אני בכיוון בכלל של כן, הנה, הנחל. לא, בעצם אני לא יודע, אבל יאללה שיהיה. בואי. אני מתגעגע ליוסף. וואי, כן. All the single lady. אנחנו עדיין בשבעה. מה? פאק, אין לי אוכל, נעל. אחי, פאק, אני יכול לאכול את הביצה? לא. שיט. אני הורג את הפרה, סורי. לא! טוב, אז אני אוכל... גם לי אין אוכל, אחי, אני אני הורג את התרנגול... לא, אין לי אוכל בכלל. גם לי אין אוכל בכלל. אני הורג את התרנגול ואוכל את הרואו מיט שלו. גם לי. רואו צ'יקן, סליחה. בכלל, קיי, יורד לך החיים עכשיו מזה? מה? ירד לי כבר. יש לי רק 5 עכשיו. איפה הפרה הזו? פרה עלק. זה פרה בכאילו. לא אכפת לי, אני אוכל את הרואו צ'יקן מצידי שאני אהיה מורה לשנה. וואט דה פאק! הצילו! פאק, איפה הפרה הזו עכשיו, נו? לאן הלכת? פרה. אני בא אליו בצלילה. פרפר שלי. אחי, נאבדה לי הפרה. עמק. שיט, הייתי קרוב גם.
נמצא עוד פרות בהמשך. אני אלך לשוב, אבל אולי הוא יבשל את עצמו, ואז אני יאכל. נאכל סווארמה, יואו, הנה היא! אחי, אני לא יודע איפה הבית, אבל זה בעיה. אני לא יודע אם אני הולך לכיוון הנכון. טוב, נראה לי לעצור את הסרטון. כן, רגע. שנייה, אני רק אגמור עם הפרה הזו. כי מצאתי אותה. אז בוא בינתיים נגיד את המשפט סיום שלנו. כן. לא, עוד לא. אני עוד שנייה מגיע. אתה מבין, אני עוד לא הגעתי, אני עוד מעט מגיע. מה זה? איפה הבית שלנו בכלל? איפה הוא? אני רוצה לראות באיזה כיוון. אחי, אני לא רואה את הבית שלנו. שמישהו ייקח אותי מפה. מה זה? מפחיד אותי. טוב, אז בואו נראה בלי הפרה. טוב, מקווים שנהנתם. לא לשכוח סאב, לייק וקומנט. יאללה ביי. נתראה בסרטון הבא. וכבר נעביר את התרנגולת ל... ביי. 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 אולי. ביי. ביי.